SolarEdge היא חלוצה עולמית בתחום האנרגיה המתחדשת. היא הוקמה ב-2006. אנחנו מציעים ללקוחות ביותר מ-140 מדינות מערכות סולריות ביתיות ומסחריות, עמדות טעינה לרכבים חשמליים, ניהול בית חכם ועוד. מפעל הייצור בסלע 1 בנוף הגליל הוקם ב-2021 ומשתרע על פני למעלה מ10,000 מטר מרובע. כל אולמות הייצור שלנו מוגדרים כסביבה חצי נקייה כדי למנוע חשמל סטטי, ודורש ניהול ובקרה קפדניים של אנרגיה ומערכות קירור. במקור נבחר פתרון אחר לניהול התשתיות של המבנה, אבל אחרי תצוגת תכלית בפגישה עם שניידר אלקטריק, החלטנו לשנות את התוכנית המקורית וליישם את פתרונות הניהול והבקרה של שניידר. כל התוכנות, הפתרונות ושלל המערכות, כולל מערך יחידות הקצה, מתממשקים למערכת אחודה, EcoStructure Building Operation, כולל מערכת לניהול אנרגיה, PME. יש במפעל שלנו לוחות מתח גבוה, פסי צבירה, לוחות חשמל חכמים, מערכות חשמל חכם KNX ובקרת מבנה EcoStructure Building Operation. הפתרון הוא one stop shop שמכסה את כל המערכות במבנה. פיתחתי מודל תלת-מימדי של המפעל, שבאמצעותו אני מנהל הכל בצורה עצמאית. אני יכול לנטר, להדליק ולכבות מרחוק כל מערכת וכל לוח, אם זה בקרת מבנה, לוחות חשמל, מערכות קירור, מפוחי אוויר, אוויר דחוס, מים מטופלים ועד כיבוי מזגן או תאורה במשרד ספציפי. אני לא צריך צוות תחזוקה גדול. אם יש תקלה, אני מבודד אותה לרכיב ספציפי ושולח איש תחזוקה אחד שיטפל בבעיה. באהבה. בשנה הראשונה הצלחנו לחסוך 20% מעלויות האנרגיה, ובשנה השנייה 25%. מדובר במאות אלפי שקלים לשנה. הגישה ההוליסטית הזאת לניהול התשתיות מאפשרת לי לייצר אימפקט אמיתי. עבורנו, שניידר אלקטריק היא לא רק שותף אמיתי להתייעלות אנרגטית ותפעולית, אלא גם לחזון הרחב של SolarEdge לעולם נקי וירוק יותר.